בתורה, רק משפט אחד לשם פרופורציה, הוא כתב 23 ספרים שונים. הספר הכי מפורסם שלו זה הספר תומר דבורה. תומר דבורה זה פירוש איך אדם לוקח את היג מידות של הקדוש ברוך הוא והוא מתנהג על פיהם. אל רחום וחנון, מי אל כמוך נושא עוון, נכון? אז זה גם צריך להיות לנו נושא עוון, עובר על פשע. ספר מוסר. כאילו, שווה לכל נפש. זה הספר הכי מוכר שלו. ויש לו, אחד הספרים הכי חשובים שלו, זה ספר שנקרא אור יקר. זה לא ספר, זה מדף שלם של ספרים שכולם פירוש על הזוהר. 23 כרכים, פירוש על הזוהר, מדהים. את כל זה הוא כתב במשך 22 שנה. בערך כל כמה חודשים לכתוב ספר חדש. שוב, זה לא ספר, זה ספרים שהם עומק העומקים, עומק העומקים, הכי עמוק של היהדות. הכי עמוק של היהדות. ממש מופלא, האדם הזה היה פשוט של איש פלא. ואחד הדברים המופלאים שהיה בו, שמספרים עליו, זה שהיום, היום הזה, כ"ג תמוז, יום פטירתו של הרמ"ק, וכשבאים לקבור אותו, אז האריז"ל אומר להם, לא פה, איך אתה יודע? אני רואה את עמוד האש הולך לפניו. ולוקח אותם למקום שבו נמצא שם היום הציון של הרמ"ק. וכמובן שכשארי נפטר שנתיים אחר כך, אז קברו אותו ליד הרמ"ק. כולם אומרים, הרמ"ק קבור ליד הארי, זה הפוך, הארי קבור ליד הרמ"ק. הקבר של הארי זה ליד הרמ"ק? כן. הלכו, חיפשו מקום מתאים לגודל מעלתו של הארי הקדוש, אז חיפשו מקום שמתאים, אז אמרו, המקום הכי מכובד, זה ליד קברו של הרמ"ק, זה היה... אז צמוד, ממש צמוד, צמוד מתחתיו, זה הציון של הרמ"ק, ממש איש פלא, איש פלא. איש פלא, זה לא יאומן כמה, ממש כמו, מה זה עמוד האש שהולך לפני המחנה? כאילו, זה מי שמתווה את הכיוון. רק להסביר קצת משהו, מה קורה שעמוד האש. הרי הוא, קראו לו רבי משה קורדברו. כל אחד ששומע את המילה קורדברו, מה אומר? קורדובה, נכון? קורדברו. בא מקורדובה, מה? קורדובה זה עיר בספרד, כמובן. אבל הוא נולד 30 שנה אחרי גירוש ספרד. גירוש ספרד היה בשנת רשנון ב', הוא נולד ברש פי בערך, כן? רש פי בית הוא נולד. זאת אומרת, 30 שנה אחר כך הוא נולד. זאת אומרת, הוא לא היה בגירוש. אבל הוא, אין ספק שהגירוש זה היה הדבר הכי דומיננטי בחיים של עם ישראל. מה קרה בגירוש? בגירוש, אגב, אני חושב שלפחות חצי מפה, אם לא יותר, הם צאצאים של מגורשי ספרד. צריך לדעת את זה. לא יודע אם אתם יודעות את זה, אבל כל מי שבא, רוב מי שבא ממרוקו זה מגורשי ספרד, מי שגא באלג'יר, מטוניס זה מגורשי ספרד, מי שמגיע מהולנד, מי שמגיע מפולין זה מגורשי ספרד. מפולין? פולין, ודאי. בסוף, גם ספרדים. לא, ספרדים אשכנזים זה כזה דבר מוזר. כי מה זאת אומרת, יהודי גר במרוקו, עבר לגור בפולין, אז הוא נהיה פתאום אשכנזי. גבר בפולין עבר לגור, נהיה ספרדי. זה תלוי איפה כרטיס טיסה. טוב, לא, זה לא הנושא עכשיו. רק הנקודה המרכזית היא להבין שרובה דירובה של אלה שעוזבים את בורחים מספרד, ביניהם הם בטראומה, הם פחד. הם איבדו את כל רכושם, חלק מהם איבדו את משפחתם, שחלק כידוע מיהודי ספרד התנצרו,
כאילו, לא היה להם את הכוח, נהיו הנוסעים. וחלק ממשפחותיהם עלו על המוקד. הרי יהודים שעלו על המוקד, זה... הייתה תופעה המונית. בכיכר העיר שורפים היום את משפחת כהן, מחר את משפחת לוי. כן, וזה היה הבילוי של ההמון. ההמון בא, רואים את, איך שורפים את ה... ולחיות במקום הזה, זה טירוף, זה טירוף. זה זעזוע, כן? בן אדם צריך לשמוע איך בן דוד שלו נשרף, או סבתא שלו, או שכן שלו, מה. זה היה החיים. יהודים, אחרי גירוש ספרד, היו בהתרסקות. לא ראו, ראו בזה באמת התרסקות. אבל צריך לדעת שגירוש ספרד זה לא, זה מי שבאמת מתבונן, זה לא במקרה, זה במקביל לגילוי אמריקה. כן? ממש, אותם שנים. כאילו יש תמורה בעולם. העולם עובר תמורה. העולם עובר שדרוג. הוא לא יכול לקפוא על שמריו. כן? טוב, אז עובר תמורה ומה קורה? אז הרמק אומר, אני אגיד לכם מה קורה. עולים לארץ ישראל עכשיו. כן? זה עמוד האש הולך לפני המחנה. מה היהודים היו צריכים להבין אחרי פיגרו ספרד? לא רוצים אותנו בספרד. ספרד הייתה אז ניו יורק של ימי, כן? עם כל התרומה שהיהודים תרמו לספרד, קיבלו בעיטה באחוריי, כל הרכוש הלך לטמיון, כל הכבוד, כל המעמד של האנשים שהיו בחצר המלוכה, הכל כלום. ברגע אחד, בהחלטה אחת, בכפריז אחת של המלך, ברגע אחד, הכל, כל בתי כנסיות שהם בנו נשארו, הפכו להיות כנסיות, לא יודע מה. אגב, יש למשפחת אליהו בית בספרד. כן? כן? דוד שלי עשה פעם מחקר ומצא איפה הבית שגורשנו ממנו. עכשיו אנשים גרים שם? כן, הבית עוד קיים, לא נהרס. גידו, זה בית משומע. גירו ספרד זה 450, רשת נ"ב זה, אנחנו, זה 500 שנה בערך. מה? עיראק? אני לא מעיראק, אין לי שום דבר עם עיראק. זה שההורים שלי עברו שם קצת, זה לא הפך אותי לעיראקי. לא קשור, אני... שלום, טבלתי הבוקר במקווה ארי, כבר אין לי שום דבר ששייך לעיראק. כולנו מעיראק כזה היה אוקסבי. מה? כן, כולנו, עברנו שם, אנחנו לא שייכים לשם. לא שייכים לעיראק, לא לגרמניה, לא לפולין, לא לרוסיה, לא למרוקו. עברנו שם, שלום, גמרנו, מאחורינו. ומה, סליחה, אני מבקש להתנצל. אל תקראו לי עיראקי. לא, מבקש, אני מבקש, אני ישראלי, צפתי, זה בסדר. באמיתי אני חושב שזה ככה, כאילו מה, מישהו עבר פה, עבר שם, זה נהיה שלא פתאום. אז עברנו, אז... אבל גירוש ספרד זה, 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 זה זעזוע, כי אפשר לחשוב, זה איזבלה החליטה. זה לא איזבלה החליטה. זה העולם עובר תמורה. העולם עובר את השינוי. מי שקולט את השינוי זה מספר אנשים. זה רבי יוסף קארו, זה הארי, זה הרמק. זה רבי שלמה לוי אלקבץ. שהם באים ואומרים לעם ישראל, זה לא קרה סתם. זה אומר לכם שצריכים לעלות לארץ. אז הם באים ועולים. באמת, בעקבות הרמק, כותב רבי אברהם אזולאי, בעל החסד לאברהם. מוכר, לא? מוכר, לא מוכר? לא מוכר? הסבא של החידה, הסבא הגדול של החידה. יש לו ספר מדהים, כן? הספר הזה הוא ספר שמאז ועד היום הופך להיות אחד מספרי היסוד של ספרי עם ישראל. הוא אומר, אני עולה לארץ ישראל בגלל הרמק. ראיתי את האור שלו, ראיתי את התורה שלו,
אני זורק את כל, מה זה אזולאי? אולי זה מרוקו, כן? עוזב את מרוקו, עולה לארץ ישראל, שלום. מה? לא מתאים לי, לא רוצה להיות בגלות. בעקבותיהם עולים עוד אנשים לארץ, השלה הקדוש. השלה הקדוש עולה בעקבות אותה חבורה. הוא עולה, כשהוא עולה זה כמו קריאה, קריאת כיוון, תעבור אחרינו, תעלו לארץ, תפסיקו לרוץ מגלות לגלות. מה? השלה הקדוש לא, מאשכנז. הורוויץ. והוא כאילו, הוא מבין שזה גם הארי, הארי היה אשכנזי, הארי זה השם, האשכנזי רבן היצחק. מה? התורה של מה? איך הם שמעו? אז יש סיפור, אם אתה חושב איך הם שמעו. זאת אומרת, אם מדובר על התורה של הרמה, אז היה יהודי אחד, קורא לו הרמה מפנה. רבי מנחם עזריה. שהוא קנה באלף זהובים את הספר אור יקר של הרמה. זה לא מחיר יקר, אגב. אמרנו, 23 כרכים כתובים בכתב יד. הוא קנה אותם, והוא הפיץ את התורה של הרמ"א באירופה, באיטליה, באירופה. ואז, נגיד, הגאון מווילנה למד אותה, רבי חיים רלוז'ין למד אותה. כל התורה הזאת, בסוף, עוברת דרך חסידות, דרך הבעל שם טוב. זאת אומרת, האור הגדול של הרמ"ק, גדולי עולם חיו ממנו, כן? למדו אותו, למדו את הזוהר דרך הפירושים שלו. גם הארי, תורת הארי מגיעה בעיקר דרך, נגיד, אור החיים הקדוש, בשבוע שעבר הייתה הילולה שלו, או דרך הבעל שם טוב ותלמידיו, גדולי החסידות, כל דרך חב"ד. כל התורה הזאת עוברת דרכם. התורה הזאת, כל מה שאנחנו קוראים היום, לומדים הרב קוק. כן? אני מניח שחלק גדול מהשיעורים שאתם יושבות פה ולומדות, זה חידושים של הארי או חידושים של הרמ"א, כשאתם מקבלות אותם בעטיפות, כי האורות שלהם הם כל כך גדולים שאנחנו לפעמים לא יכולים להכיל אותם מרוב אור. אז צריך מישהו שיתרגם אותם, ימשיל אותם, יגיש אותם, יעטוף אותם. זה מה שעושה, השפת אמת, רב צדוק, אדמו"ר הזקן, וכן על זה הדרך. אבל זה אורות עצומים. אני דיברתי עכשיו עם הרב אייל, ששנינו ככה שאלנו את השאלה, זה מאוד מעניין, למה האריזה נפטר כל כך צעיר וגם רמ"ק נפטר צעיר. והתשובה היא כתובה אצלהם, בספרים שלהם. הארי כותב, שכשאני מתחיל ללמד אתכם, נשפע עליי שפע גדול של חידושים, הוא כותב, שאני מחפש איזושהי דרך לומר לכם את הדברים, כמו, הוא כותב את זה, זה כמו, הוא כותב, מישהו אחר מסביר את זה, זה כמו נהר, שאתה לא יכול לשתות מים מהנהר, אתה צריך איזה כוס קטנה לקחת מים מהנהר ולשתות, נכון? אחרת זה תחנק. השפע שירד מדרך האריזה או דרך הרמ"ק הוא שפע ענק. תחשבו, בן אדם ב-22 שנים כותב אלפי דפים של לא סיפורי מעשיות, של פירוש על הזוהר, על התיקונים, על צחי, לא צחי, צחי אבנר לא היה אז, על הספרים הכי עמוקים ביהדות. והוא בעצמו כותב, אני מתחיל לכתוב, אז זה כבר נכתב מלבד. זאת אומרת, זה שפע רוחני ש... נשפע עליו, ובצדק, מגיע לו, כי הוא טהור ונקי. אף אחד לא נולד ככה. אין דבר כזה, אין שום אדם שנולד ככה. כולם זה עבודה. לא רק עבודה, החיים שלו היו חיים מאוד קשים. תזכירי שהוא, קודם כל הוא בעצמו מתאר את הקשיים שהיו לו. זה לא קשיים מאוד לא פשוטים. אחד התיאורים שהוא מתאר, כל אחד מאיתנו יכול להבין את זה. מה הייתה הרוח באותו דור, נגיד 50 שנה אחרי גירוש ספרד? מה הייתה האווירה בעולם היהודי?
ייאוש. אנשים אומרים, אתה לא מבינים, בוא נזור, עזבו את היהדות, תראו את הנצרות, איזה יופי. כן? היו כאלה שזה הייתה הבשורה, זה הייתה הבשורה שלהם לעולם, לעם. כן? וזה מובן, אני צריך המון כוח, המון אמת, לבוא להגיד, רגע, זה שטוי, מה? איזה מין דת זאת שהיא מלמדת באמצעות שריפת אנשים חיים? כך, כך, זה דת החסד והאהבה. אבל מה לעשות שבדור הזה הנצרות הייתה כל כך חזקה, והיהדות הייתה כל כך חלשה, שהיו צריכים אנשים, עכשיו, הוא כותב בעצמו, הרמ"ק, שיש לו התמודדויות עם כל הרוחות האלה. זה לא קל. אנחנו היום, כאילו בדיעבד אומרים, כל הרוחות זה דברים בטלים. אבל זה כמו שאתה אומר היום על אברהם אבינו. אברהם אבינו נלחם באלילות. טוב, מה זה אלילות? זה הבל, נכון? כאילו, איזה מלחמה יש פה? היום זה הבל. היום העולם מבין שזה הבל. אבל בזמן אברהם אבינו זה היה הכי אין שיש, נכון? אברהם היה נשמע הזוי. ואברהם צריך לבוא ולהסביר. בזמן הרמ"ק, הנצרות הייתה מלכת העולם, כן? הנה, ספרד גילתה את אמריקה. הנה, זה הקדמה, זה היופי, זה... בוא נלך אחרי הקדמה, בוא נלך אחרי הנצרות הקתולית, הרצחנית. כן. היא לא הייתה, אגב, רצחנית רק פה. הייתה גם רצחנית באמריקה. התיאור של גילוי אמריקה הוא בדרך כלל תיאור מאוד כזה יפה. גילוי אמריקה היה כרוך בטבח מטורף. למה? למה? גם אני שואל למה, אבל זה מה שהיה. כי הם הרגו את כל מי שהיה שם? בוודאי. מה זאת הרגו? הם באו עם טכנולוגיה מסוימת, כן? שלא הייתה לאינדיאנים ולמקסיקנים ולכל התושבים הקודמים. פשוט טבחו בהם בלי שום חשבון, כאילו הם קופים. טבחו גם בבעלי חיים, טבחו, כן, טבחו, שם מרחם. זה לא, טוב, היסטוריה, לא משנה. אבל זה חלק מתהליך של תמורות עולמיות. מה התמורות העולמיות האלה אומרות לך? יש תמורות עולמיות. אנחנו גם חיינו, בוא נאמר לפני, בדורות האחרונים תמורות, וגם עכשיו יש, אנחנו עכשיו בתוך תמורה עולמית. העולם הוא, המציאות של החיים שלנו, תסתכלי על הערים מסביב. תשבו לראות שזה, יש קיץ, ויש חורף, ויש שלכת, ויש פניחה, ויש... העולם הוא לא הולך על קו, הוא הולך... מה? חייבים את הכפה כדי לקרות. לא חייבים כפה, אבל חייבים להבין שהלב עובד בפעימות. פעם הוא מתכווץ, פעם הוא מתרחב. ולא צריך להיבעל מהפעימה. וכמו שיש ללב פעימות, יש גם לעולם, לטבע פעימות. התכווצות, התרחבות, כן? וגם להיסטוריה יש פעימות. וגם בחיי האדם יש פעימות. לא להיבהל מהפעימות. אבל הפעימות הן, גם ההתכווצות של הלב היא חלק מהחיים שלו, לא רק ההתרחבות שלו, רק, כן? ההתכווצות שלו היא מזרימה דם לכל הגוף. וההתרחבות שלו היא שואבת דם מכל הגוף. שתי הפעולות האלה, למרות שהן סותרות, הן בסופו של דבר משלימות. יש פה איזושהי פעולה שהייתה יכולה לעשות ברחמים. אגב, זה החידוש הגדול של הארי, נכון של הזוהר, של רבי שמעון, של עונן. כשרבי שמעון כותב את הזוהר, בא אליו אליהו הנביא ואומר לו, באי חיבור הדילה, כאילו בספר שאתה כותב עכשיו, אתה מחבר אותו, עתידים, לא זוכר את הראשון המדויקת, אבל בתרגום זה ל... עתידים בני ישראל לאכול מעץ החיים ובו יצאו מן הגלות ברחמים. אני רוצה לשים קו בתחת המילה
ברחמים. כן, מה פירוש ברחמים? יש שתי אפשרויות לצאת מהגלות. יש אפשרות לצאת מהגלות, שכשהוא תוקע בשופר גדול, וכולם עוזבים את החפצים, עולים לארץ ישראל, והכל על הכיפק, כן? יש אפשרות לעלות אחרי שואה, או אחרי קורונה, או אחרי גירוש ספרד. מה? עץ החיים זה... זה לא עמדה, כן? בגלל שאדם חי את התורה, לא שהוא יודע צריך עם התפילין, כי מי שכפוש יד הוא מניח תפילין, ומוציא אותה, ומילאתי את החובה שלו, אלא הוא חי את התורה שלו. אז אחד מהתיאורים של הגלות שמתאר ירמיהו, זה מציאות שבה עם ישראל אומר, ותהי רתם אותי מצוות אנשים מלומדה. זאת אומרת, הוא מתפלל כל בוקר כי הוא רגיל, הוא התרגיל, אבל אין שום חיות, הכל כזה באוטומט. בלי הנשמה, בלי ה... יש פסוק בישעיהו, לכן גלה עמי מבלי דעת. זאת אומרת, למה עם ישראל גלה? כי הוא חי את כל התורה כולה, רק בלי... דעת. זאת אומרת, הוא לא הבין מה שקורה איתו. הוא לא קלט, הוא לא תפס. הוא לא חי את ה... הוא לא חווה את התורה בדעתו. אולי במעשה הוא ניח תפילין, הוא לא... הראש לו לא היה פה. הראש לו לא היה בשבת. הוא שמר שבת, הראש לו לא היה שם. ירמיהו לא אמר שעם ישראל גלה בגלל שהוא לא שמר שבת. הוא שמר שבת בלי דעת. יש מקום אחר שכתוב שעם ישראל גולה בגלל שהוא... לא כי... הרי זה ריזון הסביב, כתוב תחת אשר לא עבדת את השם לוקחת בשמחה ובטוב לבב מרוב כל ועבדת את אויביך. אז יש פירוש שאומר, עבדת את השם אבל לא בשמחה ובטוב לבב. זאת אומרת, עבדת את השם בלי דעת, בלי... אבל זה לא השם שפתחת לי. כן, אנחנו אמורים, זאת העבודה, פסחנו בעולם. אנחנו בעולם בשביל לפתוח את הלב, בשביל ללמוד את הדעת. אז אומר אליהו הנביא לרבי שמעון, בזכות הספר שלך, אנשים יגאלו ברחמים ולא בדין. כי הם יבינו את המהלך, יבינו מה קורה פה, רואים את גירוש ספרד, רואים את מה שקורה בעולם, רואים את התמורה העולמית. מה? אם אתה מבין, אתה אומר, הופ, הבנתי, עולים לארץ ישראל. זה רבי יוסף קארו. זה הארי, זה הרמק, זה רבי שלמה הלוי אלקבץ, זה הרדב"ז, זה כל החבורה הקדושה שהייתה פה, זה המהר"ם אלשיך. זה מה שהם קולטים, הם מרוב דעת, כאילו, יש להם דעת, אז הם קולטים את המהלך. זה הגאון מווילנה שקלט, זה הבעל שם טוב שקלט, זה רבי נחמן שקלט. אבל... הם המנהיגים, זה אנשים שהם מנהיגים. במקרה שלנו, אחרי המנהיגים האלה, הציבור לא ממש הולך. לכאורה היינו מצפים שאנשים בסדר גודל של רבי יוסף קארו עולים לארץ ישראל, אז לפחות מיליון יש שיבוא אחריהם, שהגרם מגיע לארץ ישראל. לא ילכו אחרי מיליון, אחרי הבעל שם טוב, לא ילכו איזה מיליון. לפחות 100,000, לפחות 1,000, לפחות 100, לפחות 10. מה? נכון, יש להם בחירה. שוב, מאותה סיבה, הארי מספר, הוא אומר, השפע שהוא מקבל בשביל לתת לתלמידים שלו, הוא יותר מכדי יכולת ההכלה שלהם. אז שלהם. הם לא יכולים לקלוט את מה ש... הם לא קולטים את מה שהוא משפיע עליהם. מה? כי הוא בא בשביל להשפיע שפע לעולם, העולם לא, אין כלי לקבל את השפע. מה, לא היה אף אחד בעולם שהיה יכול... היה, אז הוא אומר, אז שואלים אותו, אז הוא אומר, רבי חיים ויטל קצת. כל מה שיש לנו מהארי זה מה שרבי חיים ויטל לימד. הוא אומר להם, אתם לא מסוגלים, אחת הדוגמאות שהם פשוט לא מצליחים לחיות ביניהם בשלום.
זה היה הטריגר, הטריגר שבגללו הוא הסתלק מן העולם. הם לא מסוגלים, יש כזה שפע, טוב, מה אתה עושה עם כזה שפע גדול? מה? לא, אז הוא אומר, שאלו אותו, הוא אומר, אני אבוא, תהיו מוכנים, אני אבוא עוד פעם. שואלים, איך הוא בא? הוא ברור שהוא לא בא ואומר, שלום, קוראים לי יערי, אני באתי. מספרים אגב על הבעל שם טוב, יש סיפור שפעם אז ילד אמר, הנה יערי, הצביע על הבעל שם טוב, אמר, הנה יערי. אמרו לו, שש, מה, מה לא תשתה? זה בסדר. זה בסדר, זה... הוא יהיה גדול בישראל, ככה הבעל שם טוב אמר עליו. זאת אומרת, הוא קלט שזה... הבעל שם טוב, עוד הופעה של הארי. שוב, גם הבעל שם טוב ניסה להוביל מהלך של עלייה לארץ ישראל. מי הלך אחריו? יכול, לא יודע, אולי המגיד ממזרית, אולי מישהו אחר, לא יודע. אבל אני אומר, אבל הרעיון הוא שיש פה, זה לא שהתורה של הארי נעלמת מן העולם. באותו דור קלטו מה שקלטו, וזה יפה, כן? אבל הוא בא, נגיד לך, גם הבעל שם טוב בא ויש לו מסר. נו, אנשים קלטו את המסר של הבעל שם טוב. כמה התנגדויות היו על הבעל שם טוב, והכי משמעותי, שכשהוא אומר בוא לארץ ישראל, מי הולך איתו? הבת שלו, זהו. הוא והבת שלו, זה מי שהולך עם הבעל שם טוב. מנהיגם של ישראל אומר, קדימה אחריי, כאלה שהוא חוזר אחר כך ל... ברור. הוא הולך לבד. מה זה הולך לבד? מנהיג הולך לבד? מנהיג לא הולך לבד. אדם שהוא מנהיג, אם הוא הולך, הוא עושה קריאת כיוון. זה קריאת כיוון לכל התלמידים שלו. זה כמו עמוד האש שהולך לפני המחנה, בדיוק כמו הסיפור של הרמק. יש עמוד אש שהולך לפניו. והם קולטים את עמוד האש והם הולכים אחרי עמוד האש. אבל הציבור לא הולך. תחשבי רבי יוסף קארו, איזה ענק, ענק היסטורי. מחת הגודל של הבן אדם, נכון? כמה כמו, הרמב״ם עולה לארץ ישראל, כמה עולים אחרי הרמב״ם לארץ ישראל? הרמח"ל עולה לארץ ישראל, רבנו עובדיה ברטנורה עולה לארץ, אבן עזרא, ענקי העולם עולים לארץ ישראל, כן? מסתכלים אחורה, אף אחד. מי? רמק דיברנו. לא, אנחנו לא בא לקטרג. לא מקטרג, האור לא נעלם. האור שלו הוא נספג לאט לאט. זאת אומרת, הוא הביא אור גדול, הרבה מאוד שנים באמת לא יכלו להכיל את התורה שלו, אבל את הספר שדיברתי מקודם, אור יקר, שזה שוב פירוש של הזוהר, הוא היה בידי יחידי סגולה. נניח, לפני כמה שנים מודפס ספר מותו כדבש, פירוש של הזוהר, שהוא בנו על הספר הזה. היה ספר נקרא אור החמה, שכתב אותו... רבי אברהם אזולאי, זה בנוי לספר הזה. זאת אומרת, יש איזשהו ספר שנמצא אצל יחידי סגולה, שבאים אחרים ומנגישים חלק ממנו לציבור לפי יכולת הקליטה של הציבור. הרב, אבל איך זה גם מי שהדור שלנו, שהיום כאילו יש יותר יכולת להחליט את הדברים של הערבית, ואנחנו כאילו אנשים יותר קטנים מהדור שלנו. צריך לומר שאנחנו אנשים יותר גדולים. איך יכול להיות? יש לו תשובה, זו תשובה מפורסמת שכולנו מכירים אותה, אבל מתבונן בה, היא יותר מובנת. זה בחינת ננס על גבי ענק, מה זאת אומרת? אני לא למדתי את כל מה שאריזה לימד, אבל אני באתי לדור שכבר הדברים שלא היו בחלל האוויר. אני קולט כבר את כל מה ש... אנחנו כולנו קולטים את מה שהרמק לימד, ומה שהארי לימד, ומה שהרשש לימד, ומה שהבן איש חי לימד, ומה שהבעל שם טוב לימד. אנחנו באים על איזשהו מקום מוכן, שהכל כבר מבורר ומדויק ומכוון, ולא אמורים ליפול בכל הטעויות שנפלו אחרים. ואנחנו צריכים להוסיף את הצעדים שלנו. אז באמת כמו שהארי ממשיך במקום שבו מסתיים המסלול של הרמק, משם ממשיך המסלול של הארי. מקום שמסתיים המסלול של הארי, משם ממשיך הבעל שם טוב, משם ממשיך הגאון מווילנה, מקום שמסתיים המסלול של הבעל שם טוב, משם ממשיך המגיד דמזריץ, וכן על זה הדרך. וגם אולי זה מתחבר לבין אותם ציבור לנו חיים, שכאילו
חייו, הוא לא הצליח, העם לא היה מספיק מסוגל, ואחרי שהוא נפטר, אז פתאום הם הצליחו לספוג את זה. אתן לכם דוגמה שכולנו מכירים. גיסו של הרמ"ק היה רבי שלמה הלוי אלקבץ. הוא היה גם רבו בחוכמת הקבלה. לך דודי. לך דודי זה למעשה קריאה לעם ישראל. זה קריאה לעם ישראל, שהעם ישראל קולט אותה. תחשבו, מישהו כותב שיר, והשיר הזה הופך להיות חלק מהתפילה. לא, תגידו אצל הספרדים, או אצל האשכנזים, או אצל אלה, או אצל אלה. בכל העם ישראל, כמעט, לוקחים את השיר הזה ושרים אותו בקבלת שבת. נכון? כמה שירים נכתבו לאורך ההיסטוריה? בטח אלפים, אולי עשרות אלפים. כמה שירים זכו להיכנס לתוך התפילה? נער יספרם, נכון? זה אחד ואולי המרכזי שבהם. ומה השיר הזה אומר? התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. אורי, אורי, שיר דברי. כבוד השם עליך נגלה, תקומו, תתעוררו, תעלו, זה כל השיר. כל השיר הזה, תעלו לארץ ישראל. זה תמצית כל השיר. תתעוררו, עם ישראל, תתעורר, עם ישראל, תקום, עם ישראל, לבוש בגדי תפארתך, לבשי בגדי תפארתך עמי. זהו, לא תבושי, לא תקלמי, מספיק לשכב על האפר, מספיק שירמסו אתכם. זה, אגב, אם תשימו לב, זה כל התפילה פונה לקדוש ברוך הוא, נכון? זה לא פונה, השיר הזה לא פונה לקדוש ברוך הוא, חוץ מהבית החורז, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, הבתים לא פונים אליו. למי הם פונים? אלינו. כמו? יש עוד משהו. מה פונה אלינו בתפילה? שמע ישראל. שמע ישראל לא פונה לקדוש ברוך הוא. תפילה שמע ישראל פונה לקדוש ברוך הוא. שמע ישראל. עם ישראל, תקשיב! זה שמע ישראל, נכון? תקשיבו! אתם שומעים? אני קורא לכם. אתם צריכים לקרוא שמע ישראל בקול. לך דודי זה פונה לעם ישראל. תתעוררו! תקומו! תתעוררו! לבשו מלכות! זה לך דודי. זה הקריאה שאומר גיסו של הרמ"ק, רבי שלמה הלוי אלקבץ. וזה מה שעושה הרמ"ק בספר שלו. הוא קורא לעם ישראל. כל אחד קורא בשפה שלו, בדרך שלו. הם קוראים לעם ישראל, זאת הדרך, בואו! הנה פה עמוד האש. הרי העלייה של רבי שלמה הלוי אלקבץ ושל של רבי יוסף קארו היא לא באה מאיזושהי תובנה פנימית שלהם. זה ליל שבועות, אתם עדיין כולכם מכירות. הם יושבים ולומדים בתיקון ליל שבועות והשכינה מתגלה ואומרת להם, תעלו! ומי שלא עולה, מה ההמשך? מי שלא עולה, דמו בראשו. נורא, לא? זה מה שהוא אומר להם. תעלו, ומי שלא עולה דמו בראשו. נורא. והוא גם מדבר איתם בשפה אחרת. אהוביי, ידידיי. יש שם מילים מאוד חמות. אבל עם המילים החמות האלה, האמירה כל כך כואבת. מהאהבה אני אומר. לא, זו לא האמירה שנאמרת כשוט שאף להם על הראש. אלא זו אמירה באהבה, אהובה, ידידיי, המהדרים מן המהדרים, אשריכם, אשר חלקכם, שזכיתם ללמוד. זה פחות או יותר לשון שם בתיקון הזה. קומו ועלו לארץ ישראל. אין מעצור להשם להושיע ברב ובמעט. אני אפרנס אתכם, אני אתן לכם כוח, אני אעזור לכם. תעלו, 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 תעלו. כל הזה, מה? תעלו. כל צפת זה תוצאה של אותו ליל שבועות. כשהם מקבלים את האמירה, הנה אני, תעלו, והם עולים. עולים, כאילו, בתרגום, להקים שכינה, לרומם את עם ישראל, להקים, קומי, אורי. וזה עושים את זה. וזה מה שגם עושה הרמ"ק. וזה גם מה שעושים כל החבורה הקדושה שגרה פה. וצריך לומר, התורה שהם כותבים פה, היא בסוף מהדהדת בכל תפוצות עם ישראל. אני זוכר שפעם, כאילו סתם קלטתי את זה בצבעוני, אבל זה, היינו ברוסיה לפני כמה שנים, הרבנית ואני, והיינו באיזשהו
קולחוז ברוסיה. ונכנסנו לבית המדרש, יש שם איזה כולל שישבו ולמדו. וככה עברתי בין הספסלים, ומה אני רואה? מה יושבים ולומדים? אז חלק לומדים שם טור בית יוסף, ויש שם את הסידורים, את הספרים של הארי. אתה אומר, אני דרישת שלום מצפת. יושבים שני אנשים בצפת, רבי יוסף קארו והארי, וכותבים תורה, ואתה רואה אותה בקצה רוסיה. ולא רק בקצה רוסיה. לך לכל מקום שיש בו יהודים בעולם, כן? כנס לבית המדרש, מה תמצא שם? הספרים של רבי יוסף קארו ושל הארי. אני זוכר שהיינו בספרייה, יש ספרייה של האדמו"ר הזקן שנמצאת ב... אוצר הספרים של... היה שם מדהים דברים בין חב"ד לבין ממשלת רוסיה. הם הלאימו את הספרייה של האדמו"ר הזקן. ואת חב"ד תבעו את זה. ובסוף הייתה פשרה שיהיה ספרייה של חב"ד עם איזשהו פיקוח משלטי, משהו כזה, יחלוקו כזה. נכנסנו שם הספרייה, ואתה רואה ספרים של האדמו"ר הזקן, ספרי הארי, עם הערות בכתב יד שלו. זה כל כך מרגש לראות את זה. תחשבו על זה. אתה מגיע למוסקבה, כן? אתה פותח את הספרים של האדמו"ר הזקן. מה אתה רואה? ספרים של הארי. עם פירוט, עם הערות בכתב יד. מדהים. כתב יד של הארי? כתב יד של האדמו"ר הזקן. כן? שהוא מאיר בכתב יד שלו את התובנות שמשהו קלט מהתורה של הארי. אתה רואה שהתורה שלהם מהדהדת בעולם. זו תורה שנשארה פה כנוסה בתוך ארבעה עמותיה. זו תורה שמהדהדת בכל העולם. כן? כל גדולי ישראל למדו אותה. הבינו שיש פה בשורה. המשיכו את הבשורה הלאה. אז גם אם בעל שם טוב מלך לארץ ישראל ולא מצליח לעלות. אז נגמר בזה? לא נגמר בזה. בא תלמידו, רבי נחמן מדד מויטבסק, ועולה לארץ ישראל עם 300 תלמידים. בעינינו 300 תלמידים זה נשמע, כל יום עולים לנתב"ג 300, כן? אבל בתקופה ההיא, 300 תלמידים עם רבי נחמן מדד מויטבסק, זה אירוע בינלאומי. 300 אנשים עולים לארץ ישראל? לא חושב שזה דבר כזה פעם בהיסטוריה. כשאור החיים עולה לארץ ישראל, אור החיים הקדוש, זה היסטורי, הוא עולה לארץ ישראל, כמה עלו איתו? 30 אנשים עלו עם אור החיים הקדוש. היסטורי, 30 איש, כמה בילויים עלו לארץ? כמה היה בילויים? מספרים כאלה. אבל זה לא משנה, זה פריצת דרך, זה קריאת כיוון, זה עמוד האש הולך לפני המחנה. והנה, היום אנחנו פה, מדינה. מדינת ישראל צריכה להקים מוזיאון לרמק. כי אלה האנשים שבנו אותה. כן? אז יש, ברוך השם, בכל מקום רחוב הרצל, ויש רחוב נורדו, ויש רחוב פינסקר, ויש רחוב האס, וכל מיני מבשרי הציונות. אבל מבשרי הציונות הגדולים זה אלה. הם עלו בתנאים ותנאים. הרצל לא עלה לארץ ישראל. דיבר, עשה, כל הזכויות שמורות. כן? אבל אלה שבאמת העירו באור יקרות. זה הם. לא במקרה הספר של יש לו שני ספרים לרמק שנקראים בשם אור. יש לו ספר נקרא אור נערב. ואור יקר, אור יקר זה הפירוש על הזוהר, אני שמעתי לכם, זה הפירוש הענק על הזוהר. אה? לא שומע? כן, אני... מה, בזוהר, זוהר נועד שיקראו אותו, לא נועד שלא יקראו אותו. כן? יש תנאים, ודאי, מה יש זוהר שישאר בארון? מי אמר שנשים לא יכולות? שנשים לא יכולות ללמוד זוהר? סבתא שלי לדעת זוהר, אף אחד לא אמר לה לא. אנחנו דור יותר מתוקן.
סליחה, זה... אז מי שלא... זה צריך לדעת ללמוד, כשלומדים את התורה הזאת, צריך לדעת ללמוד אותה בצורה נכונה. יש תנאים ללימוד פנימיות. אבל כבר אמרתי לכם את זה, ואני אומר את זה פעם, לא יודע, אבל עשירית. אין פה מישהי שלא למדה זוהר, גם אם היא לא פתחה את הספר של הזוהר וקראה בו את האותיות האלה בארמית. כי לפי דעתי רוב השיעורים שאתם שומעות, זה רעיונות שנלקטו מספר הזוהר, שנאמרו לכם בשפה, בתרגום לשפה הנשמעת לאוזן. זה דבר ראשון. זה לא אמור להזיק. אני יודע מה שאמרו פעם. אני רק אומר, צריך לדעת, אבל ללמוד את זה בקדושה, בטהרה, אבל ודאי, מה? קודם כל, אפשר להבין, זה לא... הזוהר זה לא דבר ש... יש מקטעים באמת עמוקים, יש דברים שהם... ניתן להבין אותם. יש מה שנקרא... שלום הרב, אני... שלום הרב, היינו פעם חברותה. בטח. למד יחד, הרב מאיר, לימד אותי רמח"ל. סיפרת להם על הריב, על הרמק, ו... היום זה של הרמק. סיפרת להם על עמוד האש, שהולך לפני המחנה, שהוא מוליך את הדרך. אז זהו. אני רק רוצה לומר, הארי, אמרנו, מקום שהרמק מסיים, הארי מתחיל. זאת אומרת, כאילו, יש איזה עמוד אש שהולך, וכל אחד הולך אחריו חלק כברת דרך. גם אתם בנות. צריכות לדעת שיש עמוד אש, שאתם צריכות לקחת אותו קדימה. הרבנית לימדה אתכם מה שהיא יודעת, הרב מאיר ילמד אתכם את מה שהוא יודע, וגם אני אנסה ללמד גם מה שאני יודע. וטוב, בשלב מסוים, אתם לוקחות את הרפיל וממשיכות אותו הלאה, קדימה. אתם עם הבעלים שלכם, והילדים שלכם ימשיכו מהמקום שאתם הפסקתם. ככה, לא נתקדם. זה תפקיד מאוד גדול, מאוד חשוב. בהצלחה. בזכות הארי והרמק, כל הצדיקים, תזכו להמשיך להודות את ה... אמן! הצלחה.